זה לא התחיל כל הבלגן הזה היום. לא רק המוסר השתנה פה, גם מוסר העבודה. אתן לכם דוגמה למה אני אומר זה לא התחיל היום. כשאני הייתי בית ספר עממי, היו לנו שאלות, שאפילו כשנתנו לנו שאלות בחשבון, ואני בטוח שחלק מכם זוכרים, ניסו להכניס גם בשאלות בחשבון קצת מוסר עבודה. אתן לכם דוגמה של שאלות שאתם בטח זוכרים ששאלו גם אתכם בעממי. אמו של דן עובדת במוביל הארצי. אם היא מקבלת בכל יום מהמרכז 12 צינורות, שאורכו של כל אחד מהם 4 מטרים, כמה מטר צינור מקבלת אמו של דן ביום? היום זה מצחיק אתכם כי אתם מלוכלכים, אבל פעם זה היה מוסר עבודה. מה היום שואלים בבתי ספר? אם אחמד מניח בכל יום 17 שורות לבנים, כל שורה 35 לבנים, מוסטפה מניח 17 צינורות שאורכו של כל אחד מהם 2 מטרים, כמה מרוויח מזה ברקוביץ'? כן, אנו באנו ארצה להיבנות בה, הערבים לבנות. אני לא יודע אם עברתם לאחרונה בקריה בתל אביב, ראיתם שבונים שם את משרד הביטחון, עושים שיפוצים. מי יעשה את העבודה? הייתי רוצה להראות לכם מי עושה את העבודה ולאן זה יכול להביא אותנו. אנחנו מהשטחים נתניה תל אביב. יוסוף, תביא את השבחתיל. השבחתיל, נגמור בו את הקיר של לשכת שר הביטחון. ולא הרסו לבו את כל העפודה. מה עשו היהודים? שמו על הקיר מבוט. תצלומי אוויר. הרסו את כל השבריית. זה בו כל האגף החדש במשרד הביטחון, זה בנינו ג'מעה מהכפר שלנו. למה יודעים, אם רוצים מפותה תופה, באים אלינו. אנחנו עושים מפותה תופה, תופה ערבית. אם היהודים בונים, יש הדלפות. הדלפות גשם. ובו זה מסוכן אם נכנס גשם, בגלל הרטיפות. זה יכול לעשות בו נזקים. לטילים, יש בו טילים סודיים, בו מרטיב. 12. היי, יש טלפון. מי מתפיר? ג'לאל, אהלן, מי נשמע? זה אחי הבחור, ג'לאל. הוא צעיר ממני בשנתיים. מה נשמע בנגב? הוא עכשיו בונס לו תעופה בשביל צהל בנגב. אל תדפיר ערבי, דבר עברית, האויב מאזין. מה קיבלת? דרגה? תוראי? הוא עופד תורי, אבל קיבל תוראי. מזל טוב בכל המשפחה. עלייה מהירה בסולם. אני אראה אותך בסוף שבוע. טוב, לטרות. אנחנו כל המשפחה בזרועות הביטחון. ג'לאל, אני יוסוף, אני עובד בקריה. ג'ובניק. אפילו בן דוד שלי פואד, הוא עובד בשטחים. כל פעם שגוש אמוני מקים התנחלות, זה פואד בונה את המאחזים שלי. אחר כך בצהל פואד מפריק. שני משלמים מחבטו. גם כן היה מקרים, בן דודי סמיר היה עובד תעשייה אווירית, היה בונה את המתקן של הכפיר, יום אחד נפל לו ברגל מכשיר ניווט. מכשיר ניווט. לא שמעתם? הגיע חדש, סודי, היה בעיתונים, לא שמעתם? זה מתי המטוס בשני מח, זה זורק לבד את הטיל עם קרן לזר. זה מסובך, יש לי בבית תרשימים.
حاول بعم تليفون مين تفير؟ سجن ألوف زيلي جهلين ما نشمع زي أحمد من أبور ماني عصبو شبوتيم شبوتيم إنبي شبوتيم ما تروتي شين يفوتس لخ بابايت شفيل ما לגמור לך החדר, בסדר. תשלח את הנהג שלך, ייקח אותי. מים שלי, משרד הביטחון, על הכיף, להביא מבוס הקמלת, בסדר, מה אכפת לי. נחמד סגן אלוף זדיק. יודע לחסוך גם כי. אבל מה, אני בו מבסוט מעבודה, באמת. בוגשים כל מיני אנשים חשופים. היה בו ראש הממשלה, שהוא עשמו, זה בטרוזיליה. שמיר, שמיר. ראה אותי עובד פה, הוא בא אליי, חיבק אותי. אמר לי, וואלה, תענוג לראות יהודי אחד עובד במדינה. לא הפין, למה הוא קטן, לא מפין. שאל מי איפה אתה? אמרתי, אני מחברון. שאל אותי, אתה מתנחל שם? אמרתי, לא, מתנחלים אצלי בחצר, מה מתנחל? בעם טלפון, מה אני מרגזנית? מי אם תפיר? אל רמטכ"ל, מוסא ונוס. מה נשמע? מה נשמע מוסא? הכל בסדר. אלוף משנה גולן לא בו. אני חושב הוא הלך תרגיל אוגדתי. אתה לא יודע שעכשיו תרגיל אוגדתי? לא סברו לך, אה? טוב, זה סודי. על יד כרמיאל. לא, לא שם, תבוא בוא אני אראה לך במבע, הכל מצויין. אתה יודע איך להיכנס לבסיס שלנו, מכיר הסיסמה? סדין אדום היה, היום דג מלוח. תראה אדון רמטכ"ל, אם השין גימל יעשה לך בעיות בשער, תגיד אתה חבר של אחמד, יכניס אותך. תתרוץ.